יאללה, פוצצי, פוצצי! יאללה, הרגת אותי. מזל טוב! נראה לך חליפה, משה. איפה פחר? איפה מוזיקה? מוזיקה! יניב, ספר לנו במוזיקה. רעיית ראש הממשלה. חבר'ה, אתם תותחים. אחד, אין עליכם. אתה. אי אפשר היה להגיע לזה בלעדיכם. וואו, דווקא מופקה. משה, אתה רוצה חיבוק? הבאתי לך את החליפה. וואי, כל הכבוד, משה. משה, הבאתי לך את החליפה. איפה היא? אילנה. איפה המזכירה שלי? היי! בוא אני אשים לך שיר. איזה שיר אתם רוצים? מה עם מוזיקה? יאללה אוכל. מזיזה איפה? תמיד, הדתיים פה השתלטו על העסק הזה. סוף הסיפור, עסק. רק מתים.